תורת החשמל ההנדסאים, שיעור מספר 13. שיטות פתרון. זרמי ענפים, חלק ד'. נפתור דוגמה נוספת. במעגל זה יש לנו מקור זרם עם נגד במקביל, ולכן בשלב ראשון נהפוך אותו למקור מתח. גודל מקור מתח ES שיחליף את המקור זרם יהיה שווה ל-IS, כלומר גודל מקור הזרם, כפול הנגד במקביל. IS נתון לנו 10 אמפר, וגודל הנגד במקביל הוא 5 אום. לכן ES יהיה שווה ל-10 כפול 5, וזה שווה ל-50 וולט. עכשיו נסמן את הזרמים, ניתן שמות, נסמן מתחים במעגל, ונקבע את כיוון החיובי של החוג. נחליף את מקור הזרם במקור המתח של 50 וולט שחישבנו בנגד 5 אום בטור אליו. נסמן את המתחים של מקורות המתח לכיוון החיובי. נקבע את כיווני הזרמים I1, I2 ו-I3 בצורה שרירותית. ונסמן את מפלי המתח. יש לנו שני מקורות מתח, 50 וולט ו-24 וולט. נסמן אותם לכיוון ההדק החיובי. אחרי שקבענו את הכיוון של הזרמים I1, I2 ו-I3, נקבע את מפלי המתח נגד כיוון הזרם שקבענו. נרשום עכשיו את משוואת KCL, כלומר את משוואת הזרמים של הקירחוף. זרם I1 נכנס לצומת, לכן הוא יהיה חיובי. זרם I2 נכנס לצומת, לכן גם הוא יהיה חיובי. זרם I3 יצא מהצומת, הוא יהיה שלילי. לכן יש לנו I1 ועוד I2 פחות I3 שווה ל-0. עכשיו נרשום את משוואות KVL, כלומר את משוואות חוק המתחים של קירחוף. מתוך החוג הראשון, תוך התייחסות לכיוון החיובי של החוג, יש לנו 50 וולט שמקור המתח שנמצא בכיוון החוג, ולכן נרשום פלוס 50. בחוג שבו זורם I1 יש לנו 3 נגדים, הם נמצאים בטור וזורם בהם אותו זרם. לכן נוכל לרשום שהמפל מתח של שלושתם יהיה שווה לסכום הנגדים כפול I1. לכן נרשום בסוגריים 10 ועוד 5 ועוד 11 כפול I1. הנגד של 25 אום, מפל המתח שלו מנוגד לכיוון החוג, לכן נרשום מינוס 25 I3. לפי חוק המתחים של קירחוף ל-0. נרשום עכשיו משוואת KVL לחוג מספר 2. מפל המתח הנגד 25 אום נמצא בכיוון החוג בחוג מספר 2, לכן זה יהיה פלוס 25 כפול הזרם שלו I3, ועוד בנגד 2 אום כיוון מפל המתח נמצא בכיוון החוג, לכן זה יהיה פלוס 2 כפול I2 הזרם שלו. מפל המתח 24 וולט נמצא בניגוד לחוג, לכן נרשום מינוס 24 וולט. סיימנו את הספירה של המתחים, ולכן זה יהיה שווה ל-0 לפי חוק המתחים של קירחוף. נסדר את המשוואות במטריצה. השורה הראשונה של המטריצה לפי המקדמים של משוואה מספר 1, יש לנו פעם אחת I1, לכן המקדם הוא 1, ועוד פעם אחת I2, לכן המקדם הוא 1, פחות פעם אחת I3, לכן המקדם הוא מינוס 1, וסכומם שווה ל-0. במשוואה מספר 2, יש לנו מקדם של I1 הוא 10 ועוד 5 ועוד 11, יחד נותן לנו 26. נעביר את זה לצד השני של המשוואה, יהיה לנו פלוס 26. המקדם של I2 לא, איננו, לכן נרשום 0. המקדם של I3 הוא מינוס 25, נעביר אותו לצד השני של המשוואה, יהיה פלוס 25. וזה שווה למתח של 50 וולט, לכן נרשום 50. בשורה השלישית יש לנו 0 פעמים I1 ועוד פעמיים I2, לכן המקדם הוא 2,
ועוד 25 פעם I3, לכן המקדם הוא 25. מינוס 24 יבוא לצד השני של המשוואה, ולכן זה יהיה פלוס 24. נפתור את המטריצה בעזרת מחשבון ונקבל פתרון של שלושת הזרמים. I1 יהיה שווה ל-0.997 אמפר, I2 שווה למינוס 0.035 אמפר, ו-I3 שווה ל-0.963 אמפר. עכשיו נסרטט את שלד המעגל עם מקור הזרם, כלומר מתוך מעגל מקורי, נסמן את הזרמים שמצאנו בכיוונים הנכונים, ונמצא את הזרם דרך הנגד המקבילי למקור זרם. I1 יצא חיובי, לכן הוא יהיה בכיוון כפי שרשמנו במעגל שפתרנו. I2 יצא שלילי, לכן נהפוך את כיוונו, וגודלו יהיה 0.035 אמפר. I3 יצא חיובי, לכן הוא בכיוון כפי שקבענו, וגודלו 0.963 אמפר. בצומת המסומנת יש לנו מקור זרם שנותן זרם 10 אמפר נכנס לצומת, ויש לנו את I1 0.997 אמפר שיצא מהצומת. ההפרש ביניהם זרם דרך נגד R5 אום, ולכן 10 פחות 0.997 אמפר ייתן לנו את הזרם דרך הנגד, 9.003 אמפר. עכשיו הגיע שלב מאזן הספקים לבדוק אם הפתרון שלנו נכון. ראשית נחשב את סיגמה PR. סיגמה PR זהו סכום הספקים של כל הנגדים במעגל. בנגד המסומן 5 אום זורם זרם 9.003 אמפר, לכן ההספק שלו לפי הנוסחה I בריבוע כפול R יהיה שווה ל-9.003 בריבוע כפול 5. הזרם 0.997 אמפר זורם בשני נגדים המסומנים 10 אום ו-11 אום, לכן ההספק שלו יהיה זרם של 0.997 בריבוע כפול סכום הנגדים, כלומר 10 ועוד 11 אום. בנגד 25 אום זורם זרם של 0.963 אמפר, לכן ההספק שלו יהיה 0.963 בריבוע כפול ההתנגדות 25 אום. בנגד 2 אום זורם זרם של 0.035 אמפר, לכן ההספק שלו יהיה 0.035 בריבוע כפול 2 אום. נסכם את ההספקים של כל אחד מהנגדים ונקבל שסיגמה PR, כלומר סך הכל ההספק של כל הנגדים, 449.33 ואט. עכשיו נבדוק את ההספקים של מקורות המתח והזרם במעגל, לכן סיגמה PE יהיה שווה. במקור הזרם ההספק הוא גודל מקור הזרם כפול מפל המתח שנמצא על הדקים שלו. מפל המתח על הדקים שלו שווה גם מתח שנגד 5 אום. המתח שנגד 5 אום שווה לזרם כפול התנגדות. הזרם דרך הנגד 9.003 אמפר כפול 5, זה המתח הדקים של מקור הזרם, כפול 10 אמפר זה גודל הזרם של מקור הזרם. ועוד ההספק של מקור המתח 24 וולט, יש לנו כאן מתח וזרם מנוגדים אחד לשני, לכן זה יהיה מינוס 24 וולט כפול הזרם 0.035 אמפר. נסכם את ההספקים של מקורות המתח והזרם ונקבל שסיגמה PE שווה ל-449.31 ואט. אנחנו רואים שסיגמה PR שווה ל-449 ואט, וגם סיגמה PE שווה ל-449 ואט. לכן קיבלנו איזון של מאזן הספקים.